אהלן. אנחנו נפתור עכשיו את מועד קיץ 2018, 807, שאלה אחת, מועד א', זה באנליטית. השאלה הייתה כזאת, נתונות הנקודות, בואו נראה מה קורה שם. A, A זה מינוס 3, A פסיק 0, ו-B זה 3 פסיק 0, זה לא חייב להיות סימטרי, בואו נעשה את זה לא סימטרי, 3 פסיק 0, אומרים לנו ש-A גדול מ-0, ואומרים לנו ככה, סעיף א', מצא את המקום הגיאומטרי של כל הנקודות P, כך ש-PA חלקי PB זה B, שווה 1. במילים אחרות יש לנו את הנקודה P פה שזה X פסיק Y, רוצים שהמרחק הזה והמרחק הזה, היחס ביניהם יהיה 1. אינטואיטיבית זה הנח האמצעי הזה, אז בעיקרון אפשר ישר לעשות הנח אמצעי פה עם אמצע קטע, אבל מי שרוצה בכל זאת את ההוכחה עם האלגברית זה לעשות ככה, לעשות את המרחק X ועוד 3A בריבוע, ועוד Y פחות 0 בריבוע, אני מכפיל כאילו שווה לשורש של X פחות 3 בריבוע, ועוד Y פחות 0 בריבוע זה Y בריבוע. טוב, בואו נסדר נעלה בריבוע, זה X בריבוע ועוד 6XA ועוד 9A בריבוע ועוד Y בריבוע, שווה X בריבוע מינוס 6X פלוס 9 פלוס Y בריבוע. אז כל אלה נופלים, אז נקבל ש... 6XA ועוד 9A בריבוע שווה למינוס 6X פלוס 9, אז אם אני מוציא פה X גורם משותף, אפילו 6X מעביר אותו, אני אקבל A ועוד 1, שווה אם אני מעביר את ה-9 מוציא אגף, אז אני 1 מינוס A בריבוע, שזה כמו 1 פלוס A, 1 מינוס A, ואז אני מחלק ב-A ועוד 1, כי זה לא יכול להתאפס, כי גם אמרו ש-A חיובי, אז נקבל ש-X שווה 9 חלקי 6 זה 1.5, ונשאר 1 מינוס A. אז המקום הגיאומטרי זה באמת קו ישר כזה, מי שיעשה פה אמצע קטע יקבל בדיוק זה ועוד זה חלקי 2, זה 3 פחות 3 A חלקי 2, נכון? 3 פחות 3 A חלקי 2, זה 1.5, 1 מינוס A. אם זה בדיוק זה. כלומר, אפשר היה לפתור את זה גם אינטואיטיבית, אבל זה הדרך המתמטית. הלאה, סעיף ב'. סעיף ב' היה אותו סיפור של מקום גיאומטרי, אבל הפעם נקודות Q אומרים, נגיד שזה Q לצורך העניין, ש-Q A חלקי Q B שווה 2. טוב, אז זה כבר חייבים את האלגברה הזאת. כלומר, השורש של X ועוד 3A בריבוע ועוד Y בריבוע שווה פעמיים שורש X פחות 3 בריבוע ועוד Y בריבוע. פה יש לנו קצת אלגברה. בואו נעשה אותה. אז נקבל נעלה בריבוע. זה אפשר לשים פה, זה משגר אותי. אוקיי, אז ככה. X בריבוע ועוד 6XA ועוד A בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 4 פעמים הדבר הזה, אני כבר גונב את זה מפה, זה 4 פעמים, זה טוב נעתיק, X בריבוע מינוס 6X פלוס 9 פלוס Y בריבוע. אוקיי, אז X בריבוע ועוד 6XA ועוד A בריבוע ועוד Y בריבוע שווה ל 4X בריבוע מינוס 24X פלוס 36 פלוס 4Y בריבוע. כינוס הגברים, 0 שווה 3x בריבוע, טיפלתי בזה ובזה. פלוס 3y בריבוע, טיפלתי בזה ובזה. מינוס 24x, מינוס 6xa, טיפלתי בזה ובזה. פלוס 36, מינוס a בריבוע, טיפלתי בזה ובזה. בסדר. נחלק ב-3. אז x בריבוע ועוד y בריבוע, מינוס 8x, מינוס 2xa, פלוס 12, פלוס 12, מה קרה לי פה? פה שכחתי את ה-9, נכון? אסון, פלוס 9, פלוס 9, אז מינוס 9,
אז מינוס שלושה A בריבוע, כי לא ייתכן שהיו מתחילים לשים שם שברים כאלה משוגעים. אוקיי, אז התשע פה שכבתי, תשע פה הנה שמתי אותו, וכשבאנו אגב זה תשע, וחילקנו בשלוש זה שלוש, זה בסדר. אוקיי, אז אפס שווה X בריבוע, אני מוציא מפה מינוס שני X, אז נקבל 4 ועוד A, הלאה ועוד Y בריבוע, ועוד 12 מינוס שלושה A בריבוע, בסדר. זה השלמה לריבוע שלם, קצת טריקי אלגברית פה. אז זה x פחות, מחלקים את זה בשתיים, אז זה 4 ועוד a בריבוע, אבל מחסירים את זה בריבוע. 4 ועוד a בריבוע, ועוד y בריבוע, ועוד 12 מינוס 3 a בריבוע. זה השלמת ריבוע שלם כי זה מעגל. אז 0 שווה x פחות 4 ועוד a בריבוע, מינוס 16 מינוס 8a מינוס a בריבוע פלוס y בריבוע פלוס 12 מינוס 3a בריבוע. עוד קצת נמשיך, 0 שווה אז a בריבוע ועוד y בריבוע, בואו נכנס איברים שם, נעביר את זה אפילו לצד השני, אז נקבל פה 4a בריבוע, טיפלתי בשני אלה, פלוס 8a טיפלתי בו, מינוס 16 ועוד 12 זה מינוס 4, בצד השני זה פלוס 4. אוקיי, אני יכול להוציא 4 גורם משותף, אני אקבל בדיוק את a בריבוע ועוד 2 ועוד 1, שזה a ועוד 1 בריבוע, שווה ל-x פחות, מה היה לנו שם? 4 ועוד a בריבוע ועוד y בריבוע. זה המקום הגיאומטרי, זה מעגל שהמרכז שלו זה 4 ועוד a פסיק 0, והרדיוס שלו זה שורש של הדבר הזה. אוקיי, שאלה לא קלה אלגברית, הלאה, מה עוד שואלים פה? נתון כי מרכזי המעגלים המהווים את המקום נתבונן באוסף כל המעגלים אשר משיקים למקום הגיאומטרי שבאלף ועוברים דרך מרכז המעגל שבסעיף ב' צריך לצייר את זה, עוד פעם. אוקיי, בסעיף א' קיבלנו מקום גיאומטרי כזה, זה נגיד זה, זה הישר x שווה 1 וחצי, 1 פחות a. מרכז המעגל פה זה 4 ועוד a פסיק 0, נגיד שזה פה, 4 ועוד a פסיק 0. אז אני רוצה עכשיו עוד פעם אני מקריא. נתבונן בכל המעגלים שמשיקים לזה ועוברים דרך זה. יש לי פה איזשהו מעגל שמשיק לזה, ועובר דרך זה, נגיד ככה משהו, אני יודע, זה קשה לי לצייר את זה. לאו דווקא סימטרי, אוקיי, ככה. מה הם רוצים? הם רוצים, נתבונן, כנראה יש הרבה מעגלים שמקיימים את זה, אז הם רוצים את המקום הגיאומטרי של מרכזי המעגלים האלה. כלומר, עכשיו זה הופך להיות x פסיק y, רוצים את המקום הגיאומטרי של זה. עוד פעם, אני מקריא. נתבונן באוסף כל המעגלים שמשיקים לזה ועוברים דרך זה. נתון כי מרכזי המעגלים האלה מהווים מקום גיאומטרי. אוקיי, עכשיו אומרים לנו שהמקום הגיאומטרי שהם מייצרים עובר בראשית הצירים. אוקיי, זה יעזור לנו משהו עם ה-A הזה. אז רוצים גם את המקום הגיאומטרי וגם את A. טוב, נמחק קצת את הלוח, זה כבר מיותר. טוב, זה תרגיל ברמה גבוהה, ללא ספק. ללא ספק. אוקיי, רוב הסיכויים זה בניות עזר כאלה מתבקשות, ונשווה את הרדיוסים פה. המרחק מפה לפה זה פשוט ה-x של זה פחות ה-x של זה, בעיקרון בערך מוחלט, כי אולי זה פה המעגל, למרות שהגיוני שזה פה, אבל זה לא כזה משנה, עוד מעט תראו גם ככה נעים בריבוע. רק שאם נכתוב אולי את זה יותר נעים ככה, זה 1.5 פחות 1.5 a. אוקיי, אז אני אומר פה, המרחק הזה שזה ערך מוחלט של 1.5 פחות 1.5 a, כאילו x פחות זה, x פחות 1.5, ועוד נשים את זה בערך מוחלט, ה-x של זה פחות ה-x של זה, זה המרחק הזה, שווה לשורש של למרחק הזה, x פחות 4 פחות a בריבוע, ועוד y בריבוע, x פחות x, y פחות y. שבמקום לפתור את זה כי זה שיגעון אלגברי, אומרים לי שזה עובר בראשית הצירים, כי אני יודע ש-0, 0 מקיים את זה. אז בוא נציב, אם אני אציב אני אקבל שמינוס 1.5 פלוס 1.5a בערך מוחלט,
שווה לשורש של מינוס 4 מינוס A בריבוע ועוד 0. האמת פה אפילו לא צריך לעלות בריבוע, אפשר לבטל את השורש עם פלוס מינוס. אז מינוס 1.5 פלוס 1.5 A שווה פלוס מינוס מינוס 4 מינוס A. אוקיי, בואו נפתור את זה, שתי אופציות יהיו לנו פה. מינוס 1.5 פלוס 1.5 A שווה למינוס 4 מינוס A, ואופציה שנייה זה מינוס 1.5 פלוס 1.5 A שווה 4 פלוס A. פעם אחת עם פלוס, פעם אחת עם מינוס. אז נקבל פה ש... נעביר לפה, יאללה. 2.5 A שווה למינוס 2.5, אז A שווה מינוס 1, ופה אם נעביר נקבל ש... חצי A שווה ל5.5, A שווה 11. טוב, נתון ש-A גדול מ-0, אני מחקתי את זה, אז זה לא רלוונטי, זאת התשובה. בוא נראה, היה לי פה איזה משהו כזה. נבדוק, כן, זה נראה לי בסדר. אז הם רוצים גם את A וגם את המקום הגיאומטרי. אז בואו נמצא את המקום הגיאומטרי עכשיו. אז את A כבר מצאנו, והמקום הגיאומטרי אני מציב A שווה 11. אז X פחות 1.5 ועוד 1.5 כפול 11, הבאתי מחשבון, 1.5 כפול 11 זה 16.5, בערך מוחלט, שווה שורש של X פחות 4 פחות 11 זה X פחות 15 בריבוע ועוד Y בריבוע. זה יוצא X פלוס 15. נעלה את שני אגפים בריבוע. אז X פלוס 15 בריבוע שווה X מינוס 15 בריבוע פלוס Y בריבוע. X בריבוע ועוד 30X פלוס 225 שווה X בריבוע מינוס 30X פלוס 225 פלוס Y בריבוע. ירד. אז Y בריבוע שווה 60X. זה המקום הגיאומטרי. זאת פרבולה. זהו, זה מה שביקשו. זהה את A ורשום את משוואת המקום הגיאומטרי. זהה את המקום הגיאומטרי, עשינו הכל. תרגיל ברמה, לדעתי, אחת הגבוהות שנתקלתי. אוקיי.